פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת בו שנת תשע"ז עוסקת הפרשה בשלושת המכות האחרונות שהיכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים, וכפי שאומר בעל הטורים, שלושת המכות נרמזות במילה המציינת את הפרשה, פרשת בו, בו אותיות ב' וא', ב' וא' ביחד שלוש, והשלוש רומזים לשלושת המכות האחרונות, מכת הרבה, חושך ובכורות. אנחנו היום נדבר בעזרת השם על מכת בכורות, זו המכה שנעסוק בה, ובעזרת השם נסביר באמצעות המכה הזאת, נסביר כמה וכמה דברים הקשורים לנושאים הקשורים לליל הסדר. חז"ל במדרש רבה בשמות רבה פרשת ט"ו אומרים חז"ל, יתעלה שמו של הקדוש ברוך הוא שהוא מגיד מראשית אחרית. באברהם הוא אומר, וגם את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי. מה הוא דן? מכת בכורות שנקרא נגע, שנאמר עוד נגע אחד. מהו דן אנוכי? אמר הקדוש ברוך הוא, פורע אני מהם במכת בכורות, שנאמר הנה אנוכי הורג את בנך בכורך. והסימן הזה, אומר המדרש, מכת בכורות, מסר הקדוש ברוך הוא לאברהם, ואברהם ליצחק, ויצחק ליעקב, ויעקב ללוי, ולוי לקהת, וקהת לעמרם, ועמרם למשה, והיה משה משמרו ובא. כשהקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, אומר המדרש, הוא אמר לו, וגם את הגוי אשר יעבוד הוא נד אנוכי, פירוש הדבר, אני הולך לתת להם מכת בכורות. זה מה שהוא אמר לו. הוא לא אמר לו על דם ולא על צפרדע ולא על קינים ולא על דבר ולא על הרוב, דבר אחד הוא אמר, מכת בכורות זה מה שאני אתן. אברהם אבינו העביר את זה הלאה, אמר ליצחק אבינו, תדע, עם ישראל ירד למצרים והקדוש ברוך הוא ייתן מכה והמכה תהיה מכת בכורות. זה עבר ליעקב, ויעקב ללוי, ולוי לקהת, ומשם לעמרם, ועמרם למשה. זאת אומרת, משה רבינו ידע שהמכה האחרונה שהקדוש ברוך הוא יכה את המצרים במצרים, או הראשונה והאחרונה, תהיה מכה אחת, מכת בכורות. כשמשה רבינו נשלח לפרעה, אומרת התורה בפרק ד' פרשת שמות, אומרת התורה, ואמרת אל פרעה, כה אמר השם, בני בכורי ישראל, ואומר אליך שלח את בני ויעבדני, ותמאל לשלחו, הנה אנוכי הורג את בנך בכורך. הוא לא אמר לו, אתה תקבל דם וצפרדע וכינים. הדבר הראשון שהוא מדבר איתו, מדבר איתו על מכת בכורות. ממילא אברהם שמע את זה בברית בין הבתרים, ומשה רבינו כאן בשליחות, שהוא מגיע לפרעה, שומע אותו דבר. חז"ל בשמות רבה, פרשה י"ח, אומרים חז"ל, מתחילה ביקש הקדוש ברוך הוא להביא המכות על מצרים, אומר המדרש, מכת בכורות אמר להביאה תחילה. כשהקדוש ברוך הוא חשב להביא את המכות, מכת בכורות הייתה אמורה להיות ההתחלה, שנאמר, הנה אנוכי הורג את בנך בכורך. זאת אומרת, בהתחלה המכה שהקדוש ברוך הוא רצה להנחיל, זה מכת בכורות. התחיל פרעה אומר, מי השם אשר ישמע בקולו? לא יודע מי זה הקדוש ברוך הוא, למה שנשמע לו? אמר הקדוש ברוך הוא, אם אביא עליו מכת בכורות תחילה, משלחן, תן מכת בכורות, נגיד לכו מפה. אלא אני מביא עליו מכות אחרות תחילה. נתחיל בדם, צפרדע, קינים, לפי הסדר. ובעקב אני מביא את כולם, שנאמר והשם יקל כל בכור. זאת אומרת, בסוף אני אביא את המכת בכורות. זאת אומרת, התכנון ההתחלתי על פי מה שכתוב כאן,
היה מכת בכורות. זה התכנון. אברהם אבינו בברית בין הבתרים, מכת בכורות. משה רבינו קיבל מאבא שלו מכת בכורות. משה רבינו בפעם הראשונה שהקדוש ברוך אומר לכת לפרעה, כת תגיד לו, בני בישראל, בני בכורי ישראל, אתה לא משחרר, תקבל מכת בכורות. לא דיברו לא על דם ולא על צפרדע ולא על כינים, שום דבר. הכל מדבר על בכורות. וכל אחד שואל את עצמו את השאלה, מה זה, מה יש מכת בכורות? מה הנושא פה הכל כך הבומבסטי בברית בין הבתרים, מכת בכורות? מכת בכורות זה מכה הכי קצרה שהייתה, כל מכה 7 ימים, יש לך מכת חושך 6 ימים, היה אקשן, זה נמשך 7 ימים, כאן מכה אחת, כמה זה, חצי דקה, לקח כל העניין, מכת בכורות. מה העניין מכת בכורות? מה הנושא סביב מכת בכורות? מה הנושא המרכזי? כדי להגיע לחקר העניין, הייתי רוצה להקריא בפניכם קטע מפרקי דרבי אליעזר, שדיברנו עליו לפני כמה שנים, הבאנו אותו, אבל אני רוצה ללמוד אותו מחדש, כי התחדשו לי בדברי הפרקי דרבי אליעזר הזה כמה חידושים בסייעתא דשמיא, ואנחנו רוצים קצת ללמוד אותו בצורה אחרת ממה שלמדנו עד עכשיו. בפרקי דרבי אליעזר פרק כ"א, אומר רבי אליעזר הגדול, לאחר שהעולם נברא, נולדו לאדם הראשון שתי בנים, אחד קראו לו קין, השני קראו לו הבל. אומר המדרש פרקי דרבי אליעזר, הגיע ליל יום טוב של פסח. ליל יום טוב של פסח הגיע. אמר להם אדם לבניו, בליל זה עתידים ישראל להקריב קורבנות פסחים. האדם הראשון אומר לשתי הילדים שלו, אתם יודעים, הלילה, עוד 2448 שנים, עם ישראל יוצא ממצרים. אתם רוצים, תקראו את זה פרשת בו, עם ישראל יצא ממצרים, פרוש גירש אותם באמצע הלילה. הקריבו גם אתם לפני בורכם. עם ישראל יקריב קורבן פסח, אז בבקשה, גם אתם תקריבו קורבנות. הביא קין מותר מאכלו כליות זרע פשטן. קין הביא פשטן. הבל הביא מבחורות צונו ומחל בהם, כבשים שלא נגזזו לצמר, אף אחד לא טיפל בהם, עוד היו ראשונים, יפים, עם צמר. נתעב מנחת קין ונתרצת מנחת הבל, שנאמר וישע השם אל הבל ואל מנחתו. רבי יהושע בן קורחה אומר, אמר הקדוש ברוך הוא, אל יתערבו מנחת קין והבל לעולם, שמא חס ושלום יתערבו בערג בגד, שנאמר לא תלבש שעטנז, אפילו אם מרוכבת לא יעלה עליך, שנאמר הוא בגד כליים שעטנז לא יעלה עליך. עד כאן דברי הפרקי דרבי אליעזר שאנחנו רוצים לעסוק בהם. טוב, קוראים את הפרקי דרבי אליעזר וצצות ועולות כמה שאלות. את השאלות אני מביא מאחד המבארים על פרקי דרבי אליעזר, קוראים לו רבי אליהו האיתמרי, הוא מוכר יותר בשמו אצלנו בשם רבי אליהו הכהן מאזמיר, אבל כאן יש לו ביור שנקרא ולא עוד אלא, זה הפירוש. הפירוש שלו הולך על כל מקום שכתוב ולא עוד אלא, מופיע הרבה בגמרא ולא עוד אלא, אז זה הפירוש, הפירוש שלו על כל ולא עוד אלא שיש בגמרא, לכן קוראים לפירוש הזה ולא עוד אלא. קשה לו, שאלה ראשונה, אדם הראשון נאה דורש ואין נאה מקיים. שאלה שיש לרבי אליהו הכהן מאזמיר על אדם הראשון, מה השאלה שלו? אם אתה אומר שהלילה הוא לילה כזה גדול שעתידים ישראל להביא קורבן פסח והבנים שלך הלכם, בבקשה תביאו קורבנות, אם אתה כל כך מתרגש מהקורבן פסח, אז יש לו שאלה, תביא גם אתה קורבן? תביא אתה קורבן, למה לא? תביא בבקשה קורבן, אתה אומר שהלילה זה לילה גדול, תביא קורבן. ממתי מצינו אחד שיש לו אפשרות לעשות מצווה בלילה גדול, הוא נותן את זה למישהו אחר? איפה מצאת דבר כזה? ראיתי פעם איזשהו מקום שאבא ביקש מהילדים שלו משהו, היו לו 5 ילדים, 5 ילדים, אבא ביקש משהו, לא יודע, אחד, כנראה זה הייתה פעולה גדולה מאוד לעשות. בקיצר, הילדים שמעו את הציווי של אבא, אז קם אחד הבנים ואמר, חבר'ה, מצווה כזאת שאבא מבקש, מצווה כזאת, בוא נמכור את המצווה, מי קונה? 5 בנים, אומר, מי עושה את זה? בוא נמכור את המצווה, מצווה כזאת. אחד אומר, 50 שקל, אני עושה את המצווה. ושאומר, מה פתאום, 100 שקל, אני עושה את המצווה. 300 שקל, אומר השישי. 400, אומר, 500, אומר, זהו.
500 נמכר, אף אחד לא עולה. אומר, 500 המצווה שלי, אחרי שהוא גמר, הוא אומר לאח שלו, אני מכבד אותך. קניתי את המצווה, אני מכבד אותך. יש לך כאן מצווה, יש לך מצווה, על פי שיטתך מצווה גדולה, בבקשה, תעשה אותה. מה אתה אומר לבנים שלך? בבקשה, יש מצווה, תעשה אותה. שואל רבי קיון מיזמיר. טוב, שאלה שנייה יש לו, מה עלה בדעתו של קין להביא ממותר מאכלו לפני בורו? מה השיגעון הזה? שהלך קין והביא פשטן, מה חסר לו משהו? הוא היה עובד אדמה, היה ענבים, היה תמרים, היה תאנים, היה בגן עדן בפורת יוסף, הכל יש שם. מה אתה צריך להביא לו פשטן? אנחנו אומרים, מחפש מתחת לאדמה, להביא זבל. מה? נכון שהזוהר כותב שהוא הביא פשטן, כי סופי טובות של המילה קורבן זה פשטן, כך כותב הזוהר. אם תכתוב את המילה קורבן מלא, אומר הזוהר, קוף, כותבים אותו קוף ופי, אז האות האחרונה זה פי. אחרי זה ריש כותבים ריש יוצ'ין, אז האות האחרונה זה שין, אחרי זה כותבים בית, בית יוטף, ואחרי זה כותבים נון במנון, סופי תיבות של קורבן, פשטן. אבל האוב לא עוד אלא, שואל שלום, מה קרה? מה הוא מביא זבל? מביא לך פשטן. תביא ברוך השם, חסר שם סלסלות, תביא ענבים, תביא תמרים, תביא זית, חסר שם דברים, מה להביא? מה מצא פשטן? שאלה נוספת הוא שואל, למה חרה לו שנתאב מנחתו? מה כאב לו? מה חשבת? שאם תביא זבל יקבלו את הדברים שלך? הוא עצמו גרם לעצמו, מהביאו ממותר מאכלו דבר בזוי. הוא אומר, מה אתה רוצה? הוא מביא זבל, ואחרי זה יש לו תאונות שהקורבן שלו לא יתקבל. מה אתה מתפלא? אם היית מביא סלסלה של ענבים, היית מביא קיבי, אנונה, בן פורת יוסף, ט"ו בשבט עוד מעט, בן פורת יוסף, תביא כל מיני דברים טובים, לא חסר פפאיה, פצ'ונה, כל מה שמביאים היום מכל ארצות העולם, מפירות ארץ שנשתפחה בהם ארץ ישראל. בקיצור, מביאים כל מיני דברים טובים. בבקשה, תביא את זה, סלסלה, אתה רואה שהקורבן מתקבל. מה אתה מביא? פשטן? ועוד יש לך טענות שהקורבן שלך לא יתקבל? דבר נוסף הוא אומר, מה ציווה הקדוש ברוך הוא? שלא יתערב לעולם מנחת קין ומנחת הבל. למי שזוכר, הזכרנו פעם, שמה שאמרה שרה אמנו לאברהם אבינו, שמה שאסור ללבוש צמר פשטן, למה אסור ללמוד שעטנז, למה? כדי שלא יתערב מנחת חוטא ומנחת זכאי. אז זה המנחה של החוטא עם זכאי. למה? ולכן אמרה לו, גרש את בנעמה הזאת. כך הבנו במדרש שמופיע בתנחום אחרי יסור. הוא שואל שאלה מאוד פשוטה. למה הציווי של הקדוש ברוך הוא שלא יתערב קין והבל? מה קרה? שכן יתערב, לא יתערב, מה קרה? טוב, אומר כאן הספר ולא עוד אלא, פירוש נפלא ביותר. רבותיי, שימו לב. בפרק הזה, פרק כף א', אומר המדרש, רבי ישמעאל אומר, משם עלו ונתייחסו כל דורות הצדיקים. שם ממנו יצאו כל הצדיקים. ומקין עלו ונתייחסו כל דורות הרשעים והמורדים והפושעים במרום. מקין יצאו כל הפושעים. הפושעים יצאו מקין וכל הכופרים יצאו ממנו. מה זה? אלא הרשעים המורדים ופושעים במרום ואומרים, אין אנו צריכים לטיפת גשמך. לא צריכים ממך גשם. אומרים לקדוש ברוך הוא, שלושה מפתחות ביד הקדוש ברוך הוא, חיים, מפתח של לידה ומפתח של מטר. אומרים, אדון ריבונו של עולם, לא צריכים גשם, אל תוריד לנו גשם. שנאמר ויאמרו לכל סור ממנו. רבותיי, שם כידוע לכולם, הוא גלגול של מי? של הבל. למה? כי הנשמה של הבל, אומרים חז"ל, נכנסה בשט, ומשט זה עבר לשם, ולכן הגיע אחרי זה עד איפה? עד משה רבנו. משה רבנו זה ראשי תיבות, משה, שט, הבל. אם תרצו, משה, שם, הבל. אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו. על פי היסוד הזה, רבותיי, בואו נתקדם. כותב הספר ולא עוד אלא. יובן על פי האמור למעלה במדרש, שמשם עלו ונתייחסו כל דורות הצדיקים, ומקין עלו ונתייחסו כל דורות הרשעים, המורדים והפושעים במרום, ואומרים, אין אנו צריכים לטיפת גשמך. דע, כותב הספר ולא עוד אלא, שהמצרים שייכים לקין. מצרים זה ההמשך של קין. למה? שגם המצרים אומרים, אין אנו צריכים לטיפת גשמך. איפה זה היה? איתה במדרש אותיות דרבי עקיבא.
אמר פרעה למשה ולאהרון, מי השם אשר אשמע בקולו? מי זה? חיפשתי בכל הספרים, לא מכיר אף אחד, לא שמעתי אף פעם מי זה. אמר להם, אמרו לו, משה ואהרון, אתה יודע מה אלוקים שלנו? אלוקים שלנו מוריד טל ומטר, הוא אחראי על הגשם. אמר להם פרעה, יש לי נילוס, נער שהוא יוצא מתחת עץ החיים ומימיו מטבחות, אני לא צריך אותו, אני לא צריך, גשם טוב לארץ ישראל, אני, יש לי נילוס, אני ברוך השם, יש לי מים בשפע, לא צריך אף אחד. והנה נבוא לעניין. האדם הראשון בציווי לבניו שיקריבו קורבנות ביות ליל פסח שנגאל ישראל ממצרים, רצה לבדוק קין שממנו מתייחסים כל דורות המורדים במרום, ואומרים לכל אל אנו צריכים לטיפת גשמך, גם הוא בכלל, וממנו יתחיל הכפירה, או הוא צדיק, ומהמנשכים ממנו מזרעו תתחיל הכפירה. אדם הראשון רצה לבדוק, הוא ידע שכל הכופרים יצאו ממי? מקין. אבל הוא רצה לדעת האם קין עצמו גם שייך לכופרים, או שקין עצמו לא שייך, רק יוצאים ממנו. מה הוא עשה? לא שהיה עניין בהקרבת קורבן בליל הסדר, הרי אין עדיין שום דבר, לא היה ליל הסדר, הוא ידע של ליל שימורים. אמר להם, בזאת ייבחן בהקרבת הקורבן על גאולתם של ישראל ממצרים. אמר, מה אמר להם? בלילה הזה עתידים עם ישראל לצאת ממצרים ויקריבו קורבנות. אמר להם, בבקשה, אני רוצה לראות שהם מקריבים קורבנות, אם יקריבו בלבב שלם או לא. אם יקריב קין קורבן בלבב שלם, מה זה אומר? שהוא לא מהמורדים. מי המורדים? הבנים שיצאו ממנו. אבל אם הוא בעצמו לא יביא קורבן, זה סימן שמה? סימן שהוא עצמו מקטע מורדים. וביות קין רואה במזלו שהוא עתיד להיות אחד מהמצרים המשעבדים לישראל, ועתיד להורגו משה בשם המפורש. איפה זה קרה? אומר הספר ולא עוד אלא, כדאית בארי הקדוש, שמשה רבינו הוא גלגול של הבל, והמצרי שהוא הרג אותו מי הוא? גלגול של קין. אז הוא אמר, לא רק זה שאני מייצג את המצרים, עוד הבל הזה יהרוג אותי. אמר קין לקדוש ברוך הוא, ולא עוד אלא יעמוד אחד בארץ ויזכיר את שמך הגדול ויארגני, וזה מצינו במשה שהרג את המצרי. לכן הוא אומר, מאותו סיבה, לכן לא שמח בגאולתם של ישראל. קין לא שמח, אומר אדם הראשון, בעוד 2448 שנים, עם ישראל יצא ממצרים, הוא לא שמח, למה? כי עד הרבה, הוא מהמשעבדים והכופרים בקדוש ברוך הוא, כמאמר פרעה, מי השם אשר אשמע בקולו? קין ייצג את הצד הזה, אם קין ייצג את הצד הזה, אז מילא הוא לא מייצג את אלה שאוהבים את הקדוש ברוך הוא. ולכן, על דרך ביזיון, הביא ממותר מאכלו. הוא לקר בכוונה, היה עגבניות, היה מלפונים, היה ברוך השם ענבים, היה תמרים, לא חסר. הוא חיפש את הזבל, הוא חיפש להביא את זה. אם הוא חיפש את הזבל, למה הוא לא מצא משהו רכוב, מה הוא רצה דווקא מפשטן? כי רב אמר לו גאולתם של ישראל, לא היה טוב לו שעם ישראל יוצא ממצרים. ולרמז על רשותו שהוא כזרו המורדים בקדוש ברוך הוא, כמצרים עצמם, בחר להביא זרע פשטן המתגדל במצרים. הוא בחר בכוונה, הוא אומר, להביא את הפשטן. למה? כי הנה כתוב, ארבעה נערות יוצאים מעדן. מה אחד הנערות שיוצאים מעדן, איך קוראים לו? פישון. פישון, מה הוא עושה הפישון? הוא המגדל פשטן, כך אומר רש"י. כנאמר בישעי, אצל המצרים, הוא בושי עובדי פשטים. באופן שהביא זרע פשטן, כלומר, אני עתיד להיות מאותם היושבים במקום שמתגדל הפשטן, לשעבד לישראל. ואם כן, מה לי בהקרבן קורבן פסח הגאולתן? עד הרבה. הוא היה מתאווה שישלימו שם ישראל 400 שנים של גלות בפועל. לכן נתאב מנחת קין, כי הביא הקדוש ברוך הוא כוונתו הרעה. ואיחר לקין, לא מצד בחינה שלא נתקבל מנחתו. לא, ואיחר לקין, כן, לא בגלל זה. אלא חרה לו איך יתקבל מנחת הבל שמורה על העתיד שעתידים ישראל לצאת בלילה הזה אחרי רדו שנים. מה כאב לו? לא כאב לו שמנחתו לא התקבלה. אכפת לו שקורבנו של הבל יתקבל, כי מה הוא הביא? בחורות צונו. למה הוא הביא צון? כי עם ישראל מיוצג במה? בצון, ואתם צוני צון מריתי, אדם אתם. אז זה הבחינה שלו.
ולא נתקבל כוונתו שהיה מתאווה שישלימו שם ישראל 400 שנה. ולכן גזר הקדוש ברוך הוא שלא יתערב מנחת קין והבל לעולם. למה? משום שעל ישראל נאמר שלא ישובו למצרים עוד, דכתיב לא תוסיפו לשוב בדרך הזה עוד, ולזכירת הדבר ציווה שלא יתערבו פשתן שהיה מנחתו של קין, שרצה שישעבדו במקום שגדל הפשתן 400 שנים, עם צמר שהוא מנחת הבל הקדוש, ששמח בגאולתם של ישראל ממקום העובדים לצמר, כי המצרים היו עובדים לזה, באופן שכוונת אדם הראשון בציווי הקורבנות אינו משום חיוב של מצווה, אחרת הוא היה עושה את זה בעצמו, אלא רמז לדבר ולבחון את קין. עד כאן דברי הספר ולא עוד, אלא פירוש נפלא ביותר. רבותיי, בוא נלך קצת הלאה. המחלוקת בין קין והבל אומנם התחילה על עניין הקורבנות, אבל חז"ל אומרים שהייתה מחלוקת עקרונית ביניהם. מי נקרא בכור? חז"ל אומרים שהם עשו מחלוקת על מקום בית המקדש, חז"ל אומרים שהיה מחלוקת על תאומה יתרה, היו כמה וכמה מחלוקות. אבל חז"ל אומרים לנו שאחד המחלוקות שהיו ביניהם, מי נקרא בכור? למה? זה פעם ראשונה בעולם שנולדו תאומים. פעם ראשונה, הלידה הראשונה הייתה של תאומים. כשתאומים נולדים, יש כאן שתי בכורות. מה זאת אומרת? יש בכור ליציאה, ויש בכור ליצירה. יש כאן שתי בכורות. יש בכור אחד שיצא ראשון, זה אחד. יש בכור נוסף שהוא נוצר ראשון. רש"י מביא את זה אצל יעקב ועשיו, כותב רש"י. משל לשפורפרת, שהכנסת שם שתי אבנים, האבן הראשונה שהכנסת בשפורפרת היא תצא שנייה. אז נחלק את זה לשניים, יש בכור ליציאה ויש בכור ליצירה. קין הוא בכור ליציאה, הבל הוא בכור ליצירה. יש כאן חלוקה של שני דברים שונים לגמרי. הוויכוח הזה ניטש גם לדווה מי מקריב ראשון, אם קין מקריב ראשון או הבל מקריב ראשון. הביקוח נשך לבסוף הלאה גם לגבי מי לוקח את התאומה היתרה עם הבל. אם אני בחור, אז מגיע לי חלק נוסף. אם אני לא בחור, אז לא מגיע לי. אז קין שטבע את תאומתו של הבל מצד בא ובא, כי אני בחור. אם אני בחור, אז מגיע לי פי שתיים. אז מילא זה מגיע לי. הבל אמר, מה פתאום? אתה אמנם בחור ליציאה, אני בחור ליצירה. חוץ מזה שהיא נולדה ביחד איתי, אז היא שייכת לי. רבותיי, זה המחלוקת הראשונה. המחלוקת הבאה הייתה אצל יעקב ועשיו. יעקב ועשיו גם הם נולדו. גם הם תאומים. התאומים האלה שנולדו, התחילה אותה שאלה. האם יעקב הוא בחור כי הוא הבחור ליצירה? או שעשיו הוא בחור כי הוא הבחור ללידה. אז השאלה שוב פעם, מי בחור? יעקב אבינו כשעשיו יצא, מה עושה יעקב אבינו? מחזיק אותו בעקב, למור, אני יצאתי ראשון, זאת אומרת, לומר לו, אני לא משחרר את זה, תדע לך, אני נוצרתי ראשון. טוב, הוא נוצר ראשון, אף על פי שהוא נוצר ראשון, אבל עם כל זה עשיו יצא ראשונה, והוא מחזיק את עצמו כבחור. בגיל 15 יעקב קונה ממנו את זכויות הבכורה. רבותיי, לקנות זכויות בכורה אם הילד השמיני, לא השני, השמיני, החליט לקנות בכורה, זה רלוונטי? זה תופס? למה? מה? הוא לא בכור. אז מה הוויכוח בין יעקב לעשיו? מה הוויכוח? כי שניהם בכורות. שניהם בכורות. מה הוויכוח? האם הולכים אחרי בכור ליציאה, או הולכים אחרי בכור ליצירה? אבל סתם עם האח התשיעי פתאום החליט, אתה יודע מה? בא לי להיות בכור. מה? למה לא? מה? למה לא? בוא נקנה את זה בטאבו, נעשה הסכם אצל עורך דין ונקנה את זה. כאן אין בכלל מסע ומתן בכלל, למה? זה לא שייך. בכור אתה יכול לקנות רק אם יש לך מהות של בכור. רק שיש שני סוגי בכורות, יש בכור ליצירה ויש בכור ליציאה, אפשר לנהל משא ומתן. מה עם פטר רחם? מה נוגע פטר רחם?
אין בחור בלי פטר רחם. מה? אין בחור בלי פטר רחם. פטר רחם זה הראשון שיוצא. נו. מה שהשני? אתה מדבר היום. אתה מדבר היום. אני מדבר לפני מתן תורה. אז השאלה לא רלוונטית בכלל. מה? אחרי מתן תורה, אתם כל דבר מדברים אחרי מתן תורה, אנחנו מדברים עדיין לא ניתנה תורה. מנהלי ויכוח, אין כרגע כתוב, לא כתוב. מי בחור? בחור ליצירה או בחור ליציאה? מתנהל ויכוח. אומר קין, אני יצאתי ראשון. אומר לא, אבל נכון יצאת ראשון, אבל איזה שיצאתי שני, סימן שאני בחור. קין ואבן נולדו בלידה אחת? בלידה אחת, כן. על פי הגמרא כתוב, עלו שניים, ירדו ארבע. כך אומרת הגמרא. הם היו חמישה בבטן אחת? בבטן אחת, כן. כן. רבותיי, אם אלה הדברים נעבור הלאה. יעקב ועשיו, אומר יעקב אני בחור. למה? כי נוצרתי ראשון. אומר עשיו לא, אני בחור כי יצאתי ראשון. בראבו. איפה מצאנו עוד כאלה? איפה מצאנו עוד כאלה? זרח ופרץ. בסזרח ופרץ בכלל לא הייתה בעיה. למה לא הייתה בעיה? מה? נכון. כי אצל פרץ הוא נוצר ראשון ויצא ראשון. לראשונה בהיסטוריה שאחד נוצר ראשון, יצא ראשון היה אצל פרץ. וזה צעקה המיילדת. מה פרסת עליך פרץ? אני מיילדת כבר ברוך השם. 30 שנה מעיני הישועה לא קרה אירוע היסטורי כזה. שזה שנכנס, זה שנוצר ראשון, קופץ ראשון. אירוע היסטורי. נו, הוא משיח. משיח בצורה הזאת. טוב רבותיי, עד כאן בקצרה, אני אלך עוד שלב אחד, אבל קודם כל בואו נעמיק קצת בדברים האלה. מה? כל מה שאמרנו שזה נוצר ראשון, נוצר שני, בגלל דוגמה קצת מוכרת. כן. מה הם זרח כן, אבל כאן, אני אומר לך, קרה פעם יחידה בהיסטוריה. התורה כותבת אירוע היסטורי, שנהפך ברגע האחרון, ופרץ קפץ החוצה. אין דבר כזה בהיסטוריה. אז אני מיילד את צעקה, מה פרסת עליך פרץ? אין דברים כאלה. טוב, רבותיי, ישנם עוד כמה תאומים, אם פעם ניתן שיעור על תאומים, יש המון חומר על תאומים, בעזרת השם. יש גם רחל ולאה, היו תאומים, יש הרבה תאומים. אנחנו תכף נראה עוד איזה זוג אחד של תאומים שקשור אלינו. רבותיי, שימו לב. עם ישראל מגיע משה רבינו לפרעה ואומר לו בני בכורי ישראל אני הבן שלי בכור. שואל פרעה לא הבנתי, הבן שלך בכור? מאיפה הוא בדיוק הבן שלך? ממתי הם מתחילים הבן שלך? ממתי עם ישראל נקראים בכור? אתה יודע מי בכור לאומות? מי בכור? ישראל. ישראל הוא בכור? מי הבכור? קין הוא הבכור. קין הוא בכור, נכון? לפני הבל. מהבל יצאו כל הצדיקים, אבל מי יצא קודם? קין יצא קודם. קין את מי מייצג? את מי? את מצרים. אומר הפסוק בתהילים, מה אומר הפסוק? כתוב בפורה, ויער כל בכור במצרים, ראשית עונים באוהלי חם. מי ראשית עונים? מי הראשון שנקרא ראשית? מי הוא? קין. וקין מייצג את מי? את מצרים. זאת אומרת שמצרים הוא ראשון. ואחרי מצרים נולדים עוד אומות. עד שמתמלא כל השבעים אומות. כל השבעים. אחרי שכל השבעים התמלאו, פתאום מופיע עם ישראל בעולם. למה? אומר בעל הטורים, ואחריכן יצא אחיו וידו כאוחזת בעקב עשיו. אומר בעל הטורים, ואחריכן. אחרי שיצא אכן, יצאו 70 אומות החוצה, אחרי שיצאו 70 אומות החוצה, עכשיו הגיע יעקב אבינו. פירוש הדבר שיעקב הוא מה? הוא אחרון לכולם. הוא אחרי שיבו. אז איך אתה בא ואתה אומר בני בכורי ישראל? איך אתה בא ואתה אומר בני בכורי ישראל? היו 70 אומות לפניך, אז איזה על מה אתה מדבר בכורות? מגיע משה רבינו, אומר, כה אמר השם בני בכורי ישראל. אומר פרעה, מה בני בכורי ישראל? אני קין. אני קין, אני ראשון. איפה הגעת? איפה היית עד עכשיו? לכולי עלמא הבל. קודם יצאו 70 אומות, אחרי זה הגעת. מי אתה בכלל? מה התשובה? הבל מייצג את מי? את עם ישראל.
אם אבל מייצג את עם ישראל, אז אבל הוא מה? הוא לא ראשון ללידה. מה הוא אבל? ראשון ליצירה. רבותיי, בשביל אומות העולם, איך כתוב בתורה? אלוקים ברא בראשית. נכון? כך כתוב בתורה. אצל אומות העולם. איך כתוב ברא מסכת מגילה? איך כתוב בראשית? ברא אלוקים לא כתוב כך, אלא איך כתוב? אלוקים ברא בראשית. גמרא, תאמרו את התורה ליוונית. אבל בתורה שלנו, בלי תרגום ליוונית, מה כתוב? בראשית ברא אלוקים, אומר רש"י. אתה יודע בשביל מה בראתי את העולם? בשביל מי? בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל התורה שנקראה ראשית. ישראל נקראו ראשית? איפה נקראו את ישראל ראשית? איפה נקראו? ראשון יצא קין. אז איך אתה קורא ראשית? קין מייצג את מצרים, אומר לנו רבי אליהו כהן מזמיר. אז איך אתה אומר שעם ישראל הוא ראשית? מה התשובה? שעם ישראל הוא ראשית למה? ליצירה. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא הודיע שמה? שהבחור בקביעה לאומות, אמנם יצאו 70 אומות, אבל האומות האלה יצאו קודם, זה ראשונים ליציאה. מי הראשון ליצירה? מי הוא? עם ישראל. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בשביל מה הוא ברא? בשביל ישראל שנקראו ראשית. אז מה עלה במחשבה ראשונה? במחשבה ראשונה מי עלה? עם ישראל. רבותיי, בא פרוי, הוא אומר, הוא בחור מה? הוא בא מקין. הוא בחור? הוא בחור. כתוב, יש לו גם פסוק. כתוב בפסוק. והיה כל בחור במצרים, ראשיתונים, הוא הולך חם, הוא ראשון. למה? הוא קין, הוא ראשון. בא מוישה רבינו עוד לפני זה. בא מוישה רבינו, ואומר מוישה רבינו, מה פתאום? בני בכורי ישראל. למה? בראשית בור אלוקים את השמיים וסורת. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זה הראשית. רבותיי, אתם רוצים לראות מה כתוב ברש"י? תראו מה כותב רש"י. בראשית אומר רש"י, מה הוא אמר לו? נקרא בפסוק בפנים. שימו לב, תראו כמה דבר יפה. הוא בא לפרו, מה הוא אומר לו? בני בכורי ישראל, ואמרת אל פרו, כה אמר השם, בני בכורי ישראל. וכאן עונה רש"י על השאלה שלך. אומר רש"י, בני בכורי ישראל ומדרשו, כאן חתם הקדוש ברוך הוא על מכירת הבכורה שלקח יעקב מעשיו. יש חתימה. הקדוש ברוך הוא קטן שהמכירה קיימת. לא רק הוא אומר שיעקב הוא ראשון למחשבה, כאן הוא קרא דבר נוסף, שהוא גם ראשון ליציאה. הוא קורא לו עכשיו בני בכורי ישראל. למה? כי בראשית בורא אלוקים הראשית, הראשית שייך לעם ישראל, אף על פי שביציאה היו 70 אומות, ואחרי כן יצא אחיו, אבל למה יצא מה? למה יצא הולכים אחרי המחשבה? אם הולכים אחרי המחשבה, עד מי הראשון ליצירה? הבל הוא הראשון, הוא הראשון ליצירה, יעקב הוא הראשון. בא משה רבינו לפרעה, אומר לו, רבלה, עד עכשיו היית בחור, יצא 70 אומות, הכל בסדר, זה נגמר. למה? הולכים עכשיו לבראשית. מה זה בראשית? אל בראשית? בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל התורה שנקראת ראשית. שהולכים לקבלת התורה כדי לקבל את הראשית, מה עושים? דבר ראשון צריכים להעמיד את הראשית הראשונה, בשביל ישראל שנקראו ראשית. לפני שנמשיך, אומר המשך חוכמה, כתוב בחז"ל בפרשת השבוע, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוציא אתכם במכת בכורות, אתה יודע למה? כי הבנים שלי הם בכורות. למה נפקא מינה שלכם בכם, מה אכפת לך שמצרים יהיה בכור? התשובה היא, כי התורה כותבת שבכור מקבל פי שתיים. בכור שמקבל פי שתיים, מה הוא מקבל, אומר המדרש? גם עולם הזה וגם עולם הבא. כי בכור מקבל פי שתיים. אז פשוט מקבל רק את העולם הזה, בכור מקבל גם וגם. אז יש נפקא מינה, מי מקבל את העולם הבא? אומר המשך חוכמה, ולמה אמרה תורה שהבן בכור מקבל פי שתיים? אתה יודע למה? כי הבן הבכור הוא הופך את האבא להיות אבא, עד עכשיו הוא היה סתם מישהו. ברגע שנולד בן בכור, הופך להיות אבא. אז הבן מפועל, אבא תביא לי, אבא תביא לי. אז הוא מכיר שיש אבא. אף אחד מהשבעים אומות לא פנה לקדוש ברוך הוא ואמר אבא.
אומר המשך חוכמה. היחידים שפונים לקדוש ברוך הוא ואומרים, אבא, מי זה? כנסת ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, בנים אתם להשם אלוקיכם. אומר המשך חוכמה, אחד שקורא לקדוש ברוך הוא אבא, הוא באופן אוטומטי בחור. למה? כי הוא זה שהפריע את השם שלו בעולם. בראש יסבור אלוקים את השומיים וסעורת בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל התורה שנקראת ראשית. רבותיי, עד כאן מובן. הוא בא לפרעה ואומר, אבאלה, נגמר הבכורה. אני הולך לתת מכה בכל דבר שקוראים לו בכור. מה כל דבר? אני הולך לקראת מכת בכורות במצרים, הולך לתת מכה לאנשים שמבחוץ. כל מי שבכור ויושב בכלא, גם הוא יקבל מכה. גם בכור בהמה, גם נשים מעוברות עם בכורות גם ימותו. אישה שיש לה 10 ילדים מ10 גברים שהתחתנה ובכור לכל אחד מהם, כולם ימותו. גם נשים בכורות ימותו. הכל מתים, כל בכור, נדה. אין יותר בכורות. הבכור הוא אחד. מי הבכור? עם ישראל. הוא הבכור. נגמר הסיפור. בראבו. יוצאים ממצרים. מי מחכה לנו מיד ביציאת מצרים? המולק. ויבוא המלך וילחם ישראל ברפידים. מה קרה? מה הוא רוצה הבחור הנפלא הזה? מה רוצה המלך? גמרת עם פרעה, אבל יש עוד אחד שהוא ראשית. אתה יודע מי עוד ראשית? המלך. גמרת עם פרעה כי הוא שייך למי? לקין. אבל היה עוד זוג תאומים. מי הזוג התאומים הנוספים? יעקב ועשיו. מגיע המלך, אומר הרי. גמרת עם פרעה, אבל יש עוד תאומים. אתה יודע מי התאומים הבאים? יעקב ועשיו. יעקב בא, אומר, מה הוא ראשון? הוא ראשון למה? כי הוא ראשון ליצירה. אומר המולק, אני מעשיו, אני ראשון ליציאה. אני, ויובי המולק, יקים מנר בוכם. הוא הגיע. הוא מגיע, אומר, מגיע לו? מה אומר משה רבינו? לוקח את יהושע בן נון, וממנה אותו ללכת להילחם במלחמת המלק. למה דווקא יהושע בן נון? מה קרה? משה רבינו לא יכול לעשות את העבודה. למה צריך להתמודד דווקא יהושע בן נון? אז חז"ל אומרים, כיוון שיבוא מי שנאמר בו את האלוקים אני ירא, זה יוסף, ויבוא להילחם כנגד מי שאומרת עליו התורה, ולא ירא אלוקים. על פי מה שאמרנו עכשיו, רבותיי, הפלא הפשט הוא עצום. היו עוד תאומים. אתם יודעים מה היו תאומים? מנשה ואפרים, גם הם תאומים. מנשה ואפרים תאומים, כך כתוב בסדר הדורות, מגיעים לברך אותם, מה עושה יעקב אבינו? שם את יד ימין על ראש אפרים, ואת יד שמאל על ראש מנשה, סיכל את ידיו. למה? אבל מנשה הוא הבכור. למה אתה לוקח אותו? אמר יעקב אבינו, עד שלא ניתנה תורה, אתה יודע מי בכור? ראשון ליצירה ולא ראשון ליציאה. מי ראשון ליצירה? אפרים. יהושע בן נון יצא ממי? מאפרים. אומר משה רבינו ליהושע בן נון, צא וילחם בעמלק. למה עם עמלק? למה אתה? כי מה פתאום מגיע עכשיו עמלק? מה הוא רוצה? ראשית גויים עמלק, אני ראשית. אומר אבאלה, בוא אני שולח לך אחד מהראשית. יש לי מחלקה לראשיות. אתה יודע מי המחלקה? קוראים ליהושע בן נון. הוא שייך לאפרים. אפרים הוא ראשון למה? ליצירה. יבוא ראשון ליצירה וילחם עם מישהו ראשון ליצירה. לכן בחר בו כדי לחם בו. עד כאן הבנו? אתם לא רוקדים אני רואה. לא רוקדים. אני רקדתי, אני אומר לכם. אני רקדתי מהפשוט הזה. אני רוצה ללכת הלאה. עד עכשיו זה רק מה שנקרא פרומו. אנחנו הולכים בעזרת השם קצת יותר עמוק. רבותיי, בואו ניכנס ונראה מה מונח כאן במכה הזאת שנקראת מכת בכורות. מכת בכורות, משה רבינו מגיע לפרעה אחרי מכת חושך, הוא בטוח שזהו, פרעה שבור ורצוץ, מכת חושך, 3 ימים לא לזוז. אתם יודעים מה זה 3 ימים לא לזוז? לא לזוז מהמקום, יושב על הכיסא, חושך. קיצור, היום ונורא. הוא בא אליו, אומר לו, נו, מה? אומר פרעה, הוא כבר מוכן. לא, אבל הצון והבקר יוצג. אומר לו משה רבנו, שום יוצג לו. הולכים כולם. לא רק שאנחנו לוקחים את הצון והבקר, הוא אומר, אתה יודע מה אנחנו לוקחים עוד? גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. אנחנו גם לוקחים ממך, שיש פר, אני יודע, כי לא נדע מה נעבוד את השם. חכה, אנחנו יודעים כמה צריכים להקריב, אולי 60 מיליון ראשון. אנחנו לא יודעים.
נלך, מקסימום נחזיר עודף. מה יכול להיות? לא בלחץ, הולכים. פרו, איך אומרים בעברית? קפץ לו הזה. איך קוראים לזה? רפיוז. מה הוא אומר לו? הוא אומר למשה רבנו, לך מעליי, תלך מפה, אומר לו. ישמר לך, אל תוסף רעות פניי, כי ביום רעותך פניי תמות. פרו, איך אומרים? וואו, תצלק, איום ברצח. עד עכשיו הוא פרו הקטן הזה היה רגוע. פתאום תפס אותו, אומר, תלק מפה מהר. מה אומר? ולא תוסיף רעות פניי. ראיתי באחד המפרשים שפרו קם באמצע הלילה, הוא חפש את מוישה ודר, מה פרו עם פיג'מה באמצע הלילה שרים כל הילדים. רץ, אומר, איפה מוישה? אמר פה, אמר פה, פה, כל אחד שיגע אותו. מסכן, הוא גם קטן כזה, צריך לרוץ מקום למקום. בקיצור, זה לא אחד שכל פציעה שלו, זה קטן, צריך לרוץ. הוא בא לכל מקום רץ, שיגעו אותו. אמר פרוי, אני יודע למה הם מחביאים. כנראה משה ואהרון נכנסו לבונקר. למה? כי אמרתי להם ביום רעותך פניי תמות, אני אלך, אני צעק להם, לילה, לילה, לילה. למה הוא צעק לילה? אומר, אמרתי למוישה, רק ביום, אתה יכול לצאת, הוא אומר, עכשיו לילה. אמרתי, רק ביום, עכשיו לילה, אתה יכול לצאת החוצה. בראבו. יוצא החוצה, מחפש אותה. אומר לו משה רבנו, כן דיברת, לא הוסיף עוד רעות פניך, אין נגמר, אומר, גם אני לא אראה אותך, להתראות. משה רבנו עושה כאן דבר, הוא לא שאל את הקדוש ברוך הוא. אם השאל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, להגיד לו או לא להגיד לו? אומר לו, לא, אל תגיד לו. למה? צריך לבוא לו התרות עוד פעם. הולכת לבוא מכת בכורות, צריך לדבר איתו, לא? אז פרעה אמר, אל תבוא. למה אתה אומר לו, אני לא אבוא? תגיד לו, כן, אתה אומר לו, תבוא. אומר, אני אבוא על אפך ועל חמתך. למה אומר לו, לא אבוא? מוישה רבינו אמר, אני לא אבוא, וכביכול הוא אילץ את הקדוש ברוך הוא לעשות דבר שהוא לא עשה עד עכשיו. אומרים חז"ל, מעולם לא נכנס הקדוש ברוך הוא לתוך הארמון של פרעה. מעולם. למה? הכל מלא עבודה זרה. גם כשהוא דיבר עם מוישה רבינו, איפה הוא דיבר איתו? בחוץ, כסתי את העיר אפרוס את כפיים. אומרים חז"ל, למה? כי כל מצרים מלאה בעבודה זרה. אני אצא החוצה, שם ניפגש. פתאום מוישה רבינו אומר, תשמע, אני לא אראה, מיד הקדוש ברוך הוא בא אליו. ויאמר משה אל נגע אחד, אבי על פרעה ועל מצרים, ואחרי כן ישלח. אומרים חז"ל, מעולם לא ירד הקדוש ברוך הוא בתוך הארמון של פרעה, שם מלא גילולים, אז איך יכול להיות? אז במדרש הגדול כתוב, שהקדוש ברוך הוא פרס עליו ענן, כך כתוב במדרש. נתקשר עמוד ענן על ראשו של משה. למה? אמר הקדוש ברוך הוא, אם הוא יבוא עוד פעם, הוא נקרא שהוא שקרן. שלא יגידו, משה בדי, הוא אמרת, אמרת שלא תבוא עוד פעם. הנה באת. בחיזקוני אומר, אתה יודע מה עשה הקדוש ברוך הוא? הרים אותו 10 טפחים. מהרים אותו 10 טפחים, יצא רשות בפני עצמה בתוך הארמון, וככה דיבר איתו. כך מופיע. כל זה בשביל מה? כדי לא להוציא את משה רבינו? שקרן. כדי שלא יימצא משה רבינו בדי, בשביל זה הוא עשה את זה. עד כאן דברי חז"ל בשמות רבה. אם אתם רוצים, אני אקרא את המדרש בפנים. לא אוסיף עוד רעות פניך, אומר הקדוש ברוך הוא, מה עדיין מבקש להודיע לפרעה מכה אחת? צריך להודיע עוד פעם. מיד קפץ עליו הקדוש ברוך הוא כביכול, נכנס לפלטין של פרעה בשביל משה, שאמר לו לא אוסיף עוד רעות פניך, שלא יימצא בדי, ואתה מוצא שלא דיבר הקדוש ברוך הוא עם משה בביתו של פרעה, אלא באותו שעה, שנאמר כצאתי את העיר, אפרוס את כפיי. מה שהבאנו מקודם, מדרש רבה, שמות רבה, פרשה י"ח. רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, וכאן מגיע הפסוק. שאנחנו רוצים להתחבר איתו עוד מעט לתחילת השיעור. אומר מוישה רבנו, כה אמר השם, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים ומת כל בחור, בארץ מצרים מבחור פרעה היושב על כיסאו, עד בחור השפחה אשר אחר החיים, כל מה שנקרא בחור ילך. והייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים, אשר כמוהו לא נהיית וכמוהו לא תוסיף. ולכל בני ישראל לא יחץ כלב לשונו, למאיש ועד בהמה, למען תדון אשר יפלה השם במצרים ובין ישראל. וואה, יש כאן שני בשורות. אחד, הכלבים לא ינבחו. בלילה הזה לא נובחים הכלבים. דבר נוסף, תהיה הבדלה בין השם, בין מצרים ובין ישראל. שואלים כל המפרשים, מה זאת אומרת תהיה הבדלה? עד עכשיו לא הייתה הבדלה. כל מכות מצרים מההתחלה זה בהבדלה. כל מכות מצרים. למה? מכת דם, לא הייתה הבדלה. שני אנשים עומדים עם קש. מצרי בצד אחד, יהודי בצד שני. מה? זה שותה דם, הוא שותה מים. אין הבדלה. כל מעשה זה הבדלה. בפסוקים עצמם, מכת הרוב. והפלתי ביום ההוא את ארץ גושן אשר עמי עומד עליה, לבלתי היות הרוב.
מכת דבר, ויפלא השם במקנה ישראל ובמקנה מצרים, ולא ימות מכל יפלא דבר. מכת ברד, רק בארץ גושן, אשר שם לישראל לא היה ברד. נו, חסר לך מכות, תראה כמה מכות. אז מה אתם, יפלאתי ביום ההוא, מה קרה? רבותיי, לפחות 10-15 תירוצים יש ברבותינו הראשונים. מה הבשורה הגדולה שלא יחרץ כלב לשונו? אי אפשר בשיעור אחד, יכלתי לעמוד עכשיו ולהקריא לכם 15 פירושים, היינו גומרים את השיעור רק בזה. אבל אני רוצה 2-3 פירושים ולהיכנס ברשותכם קצת יותר לעומק. האור החיים הקדוש במקום כותב דברים שגם בעלי התוספות כותבים, קדמו לו בכמה מאות שנים. הגמרא במסכת בבא קמא אומרת שבשעה שמלאך המוות בעיר, כלבים נובחים. ברגע שאליהו נביא בעיר, כלבים שוחקים. אני זוכר שהייתי חתן, אשתי תל אביבית, שבת ראשונה שנסעתי, ילד בני ברקי, נוסע לתל אביב. נו, בבני ברק אתה שומע כלב? בבני ברק הברכה הזאת עומדת עוד מציאת מצרים, לא יחץ כלב לשוינו. לא שומע שום דבר. באתי תל אביב, הלכתי לישון בלילה, כל כמה דקות מתניעים שם הרכב. נו, בבני ברק אתה רואה מתניעים רכב, אתה יודע, יולדת. אמרתי, בן פורת יוסף, כמה יולדות יש פה ברחוב הזה בלילה אחד? כל כך הרבה יולדות? כל בית נבח משהו אחר. וואו, וואו, וואו. 7 בבוקר, אני הולך עם חמי לבית הכנסת, אומר, נו, איך ישנת בלילה? אומר, אמרת לו, יחסית לא רע. אבל אני אומר, אמרתי לו, תדע לך שכאן מוצאי שבת יהיה פה הרבה לוויות. אומר לי, למה? אתה שומע, כל הלילה נבחו כלבים, והגמרא אומרת שאם כלבים נובחים, מלאך המוות בעיר. אמרתי, כנראה שיש הרבה לוויות. אומר לי, לא, המלאך המוות גר פה. הוא לא בא. במקום שהוא לא גר, אם הוא בא, אומר, הוא גר פה, זה מלא. הם נובחים, הם רגילים אליו. פיין, ברוך השם. אומר אור החיים הקדוש, מלאך המוות בעיר, כלבים נובחים. אז זה החגיגה. אז מה אתה מתפלא? אומר, הקדוש ברוך הוא, הלילה הזה לא ינבחו הכלבים. טוב, בכלל השאלה, איך הגיע מלאך המוות לפה? הרי בלילה הזה מי הרג אותם? אני... ולא מלאך, אני, אז איך הגיע, מה פתאום מלאך המוות? טוב, אבל בשביל זה צריכים ללמוד מדרש שמופיע במסכת שמחות, אומרים חז"ל מסכת שמחות, שהקדוש ברוך הוא נתן מכה לבחורות בלילה, הם כולם היו גוססים. בבוקר, לפנות בוקר הם מתו, כך כתוב במסכת שמחות. ורב חיים קניבסקי, מרן שר התורה, כותב בסידור שלו, כותב לכן כתוב, המכה בעברתו כל בחורי מצרים. הוא נתן מכה. אבל למות, הם מתו בלילה, הגיע אחרי זה מלאך המוות עם האוטו הכחול ולקח אותם. אז היה כאן שני שלבים, התחלה וסיום. אז לכן, כלבים צועקים היו צריכים לקרוא כשבאו מלאך המוות. טוב, בסדר גמור. רבותיי, בא הריבו מבעלי התוספות, גמור, בעלי התוספות, כותב הריבו שכלבים כשהם רואים בן אדם עם מקל, הם מתחילים לנבוח. מקל, מתחילים לנבוח. ככה הוא כותב. נו, אז מה הבעיה? הבעיה הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל שיחזיקו מקל בלילה. וככה תאכלו אותו, מותניכם חגורים, מקלכם בידכם, שחלפתי מקל. אומר הריבו, בן אדם מקל, רואה כלב, וואו, מיד, אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, בלילה הזה יראה כלב ולא ינבח. נו, אתה קורא את הריבו הזה, אתה שואל, לא מבין, איפה יש כלבים? אצל היהודים יש כלבים? אצל המצרים יש כלבים, אז הם לא רואים את היהודים, יושבים מקל. היהודי יושב, משפחת ברקוביץ, יושבת בבית, עושה ליל הסדר. כל אחד עם המקל. הכלבים נמצאים אצל מוסטפה. מה אכפת לך עכשיו? מה הם מחזיקים? איך הם יודעים אתה שאתה עם מקל? התשובה היא שגם ליהודים היה כלבים. מאיפה אנחנו יודעים שיהודים היה כלבים? כתוב במדרש בתהילים, שבשעה שעם ישראל עבר את ים סוף, הים פלט גופות, דיברנו על זה לפני כמה שנים, הים פלט גופות, והיהודים ראו את הקלגסים המצרים, בא היהודי אמר לה, הלו, כלב בוינה, היד הזאת שנתנה לי מכות, תאכל אותה. ואכל. הרגל הזאת שמאכה את הילד שלי, תאכל אותה. ואכל. זה לא הכלבים הקטנים האלה. איך קוראים לזה? הפודל הקטן. זה מה-D9, איך קוראים להם? הגדולים. אמסטף, או? הוא אומר לאמסטף, הלו, תאכל את הרגל, אוכל את הרגל. הקטלסי הקטנים האלה זה לא שווה שום דבר. מכאן שהיהודים גם היה להם כלבים. לכן, אומר הריבו, ומקלכם בידכם, הולכים מקלות, תיזהרו. רבותיי, ידיעה חשובה לבעלי כלבים. כותב הבן איש חי, שנה ראשונה, פרשת צו עוד למתת. אין מקים את הכלבים בחג הפסח. אחד שיש לו כלב, בפסח ובחופש, אין מכות. למה?
ובפרט הוא אומר ביום ראשון ושני של פסח, שבהם מספרים ביציאת מצרים, ואף על פי שאמרו רבותינו על הכלב, מה שחודני וחוטרה בטרי, תן לו לאכול חתיכה בשר, אחרי זה תן לו מכות, למה? כדי שלא יתרגל לאכול בשר. אף על פי כן, אומר, יקנו במקל, אבל בפסח מסירים את החוטרה מעליהם, לא מרביצים להם, למה? כי בליל יציאת מצרים כתוב, ולכל בני ישראל, לא החרץ כלב לשונו, סגרו את הפה, אל תרביץ להם. יש להם יומיים חופש מהבעל הבית, לא מרביץ מכות. עד כאן, דברי הבן איש חי. טוב, צריך לדעת שהבן איש חי חם לפני כמה מאות שנים, היום אף אחד לא נותן, יש להם עמותה שמגינה עליהם. הם מתקשרים מיד, באים להשיע אותם, יש להם עמותה. בכל אופן, רבותיי, אני רוצה ללכת עוד תירוץ אחד ברשותכם, ולהתחיל להיכנס קצת יותר לעומק. ישנו ספר שנקרא אגרא דקלא. אומר אגרא דקלא פעמיים בתורה כתוב, פעמיים, ולכל בני ישראל. פעם אחת כתוב ולכל בני ישראל, איפה? חורות. עוד פעם? בחושך. ולכל בני ישראל היה אור במושבותם. ופעם השנייה כתוב, ולכל בני ישראל לא אחד כלבי שונו. כותב אגרא דקלא, אחד קשור לשני. אחד קשור לשני. מה אחד קשור לשני? כמו שהיה לא יחרץ כלב לשונו בבכורות, לא יחרץ כלב לשונו גם בחושך. וכמו שהיה לכל בני ישראל אור במושבותם בחושך, היה אור במושבותם גם בבכורות. הוא מביא זוהר שהזוהר אומר שהיה אור במצרים בבתי היהודים, כמו האור של תמוז. כזה אור היה, כך כותב הזוהר. הוי נאיר לילה כיום אותה בתקופת דפעמוז. כך היה. מאיפה היה האור הזה? ממכת חושך, האור של מכת חושך הגיע לבכורות. ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, איפה נאמר? באיזה מכה? בכורות. אומר אותו דבר היה מכת חושך, למה? כי כל מצרי בבית היה לו כספות. מי שומר על הכספות? כלבים. עם ישראל באים, מוציאים את המגירות, מסתכלים, יש שם כלבים. אומר לכלבים לא היה חושך. למצרים היה חושך, לכלבים לא היה. והכלבים רואים את היהודים פותח מגירות, מה צריך לעשות? לזנק כלב, לאכול אותו. והכלבים ישו בשקט, נתנו להם לעבוד, לא יחרץ כלב לשונו. אומרים חז"ל, אותו כך אומר אגרא דקלא. אותו דבר שלא יחרץ כלב לשונו במכורות, אותו דבר גם במכת חושך. טוב, דבר נפלא. רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד תירוץ אחד בסייעתא דשמיא, ובזה להיכנס קצת יותר לעומק. בספר שנקרא אמרי שמאי, הוא מביא את הגמרא במסכת שבת דף סמך ג', אומרת הגמרא שכלב נבח על אישה מעוברת והאישה הפילה את עוברה. כלב נבח, הפילה את עוברה. אחרי שהפילה את עוברה, אמר הבעל הבית, מה נבח? מה קרה לך? הכלב הזה אומנם גדול, עם לשון בחוץ, אבל אין לו שיניים. הוא כבר מבוגר, עקרו לו את השיניים, לא עשו לו שתלים. אין לו שיניים ואין לו ציפורניים. מה נבהלת? אומר, כולו 1.20 מטר הכלב הזה. עושה רעש של נשימות, אתה שומע רבע שעה לפני שהוא בא, מגיע טרקטור. האישה חטה אותו, היא פילה. מה נבהלת? אין לו שיניים. הוא יכול להוציא או אין לו. חוץ מזה, הוא גם אין לו ציפורניים. יוצא, אומר הספר אמרי שמאי, שאישה יכולה להפיל מכלב. רואה, כלב יכולה להפיל ממנו. אומר הקדוש ברוך הוא, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. למה? כי אם יחרץ כלב לשונו, אתה יודע מה יכול להיות התוצאה? האישה יכולה להפיל. לכן הקדוש ברוך הוא לא רצה שנשים תפל נבלותיהם במכת בכורות. לכן הוא אמר, לא יחרץ כלב לשונו. בספר בסייסי ממצרים, הוא מוסיף על זה עוד קטע אחד. בתורה כתוב שגם נשים מעוברות מצריות שהיו מעוברות בבכורות, גם הם הפילו. שנאמר, בעבר השם לנגוף את מצרים, ונגיפה אומרים חז"ל, אלא הפלת עוברים, שנאמר, כי נצאו אנשים ונקפו אישה הרע ויצאו ילדיה, יוצא שנגיפה זה של אישה הרע. אומר הקדוש ברוך הוא, בעבר השם לנגוף את מצרים, אז מה תהיה התוצאה? שכל הנשים המעוברות בבכורות יפילו אותה בריהם. לכן הוא אומר, הקפידה הקדוש ברוך הוא, שהכלבים אפילו לא ינבחו אצל המצרים, שכן יפילו את לבלותיהם, כאן אפשר ללכת לשתי כיוונים. או שאם על ידי יפילו על ידי כלבים, אז זה לא יהיה על ידי מכת בכורות, יגידו סתם, יפילו בגלל כלבים. אומר הקדוש ברוך הוא, לא ינבחו הלילה הזה, כדי שאנשים המצרות יפילו על לבלותיהם הבכורים, בלי קשר לכלבים. או שעד רבה ועד רבה, רק אצל ישראל לא יבואו הכלבים, אבל אצל המצרים כן יהיו, כדי שכן יפילו. אתה יכול לקחת את זה לאיזה כיוון שאתה רוצה, שניהם נכונים. טוב, רבותיי, אני רוצה קצת ללכת
קצת יותר גבוה, בעזרת השם יתברך. אני רוצה להקדיש את השיעור לחד גדיה. בחד גדיה, בבית השלישי, מה אנחנו אומרים? חד גדיה, חד גדיה, זה זבין אבא בתרי זוזי. נו, ואת השונרה, ואחלה לגדיה. מי זה החד גדיה, אתם זוכרים? הלו, מישהו ער פה? בישראל. למי קוראים חד גדיה? בני ישראל, חד גדיה, מה זה זבין אבא בתרי זוזי? יוסף. גם עם ישראל, זה לא שזה רחוק מהמציאות. זה זבין אבא בתרי זוזי, זה בני סבי נשמע. יש פירוש כזה, זה לא שאין פירוש כזה. אבל זה לא הפירוש שלנו היום. חד גדיה, חד גדיה, זה זבין אבא בתרי זוזי. יוסף הצדיק נקרא גדי, בן 17 שנה, גדי זה 17. זה זבין אבא, שתי סלעים מילד. ואת השונרה, מי זה השונרה? מי זה שונרה? מה זה שונרה? חתול, ואחלה לגדיה. החתול מי הוא? מי החתול? השבטים. אומר הגאון מווילנה, אין לך קנאי בבעלי החיים יותר מן החתול, כך הוא אומר, והחתול ויקנו בו אחד ולא יכול לדברו לשלום, ואת השונרה ואחלה לגדיה. ואת הכלבה ונשך לשונרה ואת הכלבה. מי זה הכלב? פרו הוא הכלב. פרו קוראים לו כלב, הבנתם? ולכל בני ישראל לא יכרת כלב לשונו. מי זה הכלב לשונו? פרוי. רבותיי, בוא ניכנס. בא ספר שחל התורה, רבותיי, תחזיקו מראש, אנחנו הולכים קצת לעוף. אנחנו מגיעים לשחל התורה, כותב השחל התורה. בכניסה של עם ישראל למצרים כתוב, ואלה שמות בני ישראל הבאים, מצרימה. מהמצרימה הזה עד סוף התורה אין יותר מצרימה. עד סוף חומש שמות אין מצרימה יותר. מכאן ואילך מה יש? מצרים, רק מצרים. למה מצרים? כותב השח. בהתחלה שעם ישראל ירדו למצרים, היה אפשר להיכנס ולצאת. מצרימה מתחיל במם פתוחה ונגמר במם פתוחה. מה מצרימה? זה נגמר בהי. הפתוח ופתוח. נכנסת, יצאת. לפני טראמפ שלא נתנו למצרים להיכנס, אני מדבר. מצרימה, נכנסים, יוצאים, הכל בסדר גמור. ברוך השם. אחרי זה שעם ישראל כבר ירד למצרים, מה קרה? נכנסים ולא יוצאים. לאז ואילך מה כתוב מצרים? מם פתוחה בהתחלה ומם סגורה בסוף. כל מי שנכנס, טק, סגרו אותו, אין יציאה. בראבו. אומר השח, לכן שהקדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו, איפה הוא נגלה לו? בסנה. מה זה הסנה? אומר רש"י, אומר המדרש, הסנה זה שיח שאתה נכנס, מצריך את היד שלך בפנים, אתה לא יכול להוציא. למה? יש לו קוצים שוכבים. אומר, הכנסת, אתה רוצה לצאת, נקרא לך קוצים כמו בחנייה, אתם יודעים, יש קוצים כאלה. נכנסת, אתה לא יכול לצאת, טקסט, נכנסת, אתה לא יכול לצאת. בראבו. ככה עם ישראל נכנסו, לא יכלו לצאת. הוא הולך על ספר בראשית, אנחנו לא הולך על הרעיון שלו בראשית, הולכים על שמות. כותב השחל התורה, רבותיי, שימו לב, בבר נוירו. ובמצרים כמה שערים היו? מה, 12 שבטים? כמה שערים היו? מאיפה אתה יודע שיש 10 שערים? ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך עולם, שהכל נהיה בדברו. כמה שערים היו במצרים? 10, מקור, אבאלה. השבטים באו למצרים, איפה הם נכנסו? 10 שבטים, מה שואל אותם יוסף, תגידו, מה נכנסתם ב10 שערים, מה? כותב השחל התורה. רבותיי, אני מקריא לכם שחל התורה, פרשת שמות בהתחלה. שימו לב, פלא מופלא. שער פרשת שמות. הוא מדבר על העניין של תחילת הכניסה למצרים. במצרים 10 שערים. מה יש ב10 שערים? בכל אחד שמו בכישוב צורה על השער. על כל, זה היה צורה. מה היה? בשער אחד היה למעלה סוס. בשער אחד היה חמור. בשער אחד היה כלב. וכן בכל השערים. צורת אריה, צורת עלה, צורת שור, צורת פרץ, צורת גמל וצורת אדם. מה זה?
אף אחד לא ברח ממצרים, מעד שסגרו את השערים, אף אחד לא ברח. אף אחד לא. כדי שאם יברח אחד מהם, באותו שער שהוא בורח, כל הבעלי חיים מאותו מין מתחילים לעשות רעש. ברחת מהשער של החמור, כל החמורים במצרים, איה, איה, עולה יורד. באים משמר הגבול, עומדים שם, אומרים, וואלה, שער החמור, תח, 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 יורים, נגמר. נגמר. ברחת מהשער של האריה, שער הריות אתם מכירים. ברחת, כל הג'ונגל עושה רעש, שומעים אותם, מי הספארי צפונה, כולם שומעים במפורט הסר. ככה, בכל מקום, ברחת דרך שער תלה, כל הכבשים, כל מצרים, מה קרה? משמר הגבול, יורים, בראבו. יפה. וככה ידעו כל מי שברח ויורים בו. פעם ברוך השם. מה רבנו? לא, היה רוגטקה, רוגטקה. לא, לא היה רובה, היה רוגטקה. לא, אתה תשאל שם, לידך יש אנשים שמבינים בזה. לא, בקיצור. יא, ודאי שהיה רובה, רובה לא, לא, רובה קשת היה, רובה קשת, טוב, רבותיי, כך אומר השח, אומר השח, שימו לב, ועל פי הדיבור, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, אתם יודעים איפה עם ישראל יוצא? דרך שער הכלבים, הייתם פעם בנתב"ג, יש שערים, יש שער די, שער בי, כל מיני שערים. יש שער קי, שער הכלב. משם, שער קי. או מי שבאנגלית זה שער הדוג, זה בדי. כל אחד יוצא, יוצאים דרך שער קי. פיין. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, יוצאים דרך כלב. לפי שהם יותר מצויים במעזי נפש. ולפרסם ולהודיע נפלאותיו, ולהודיע שהקדוש ברוך הוא שולט על כל הכוחות כולם, ואין מי שיאמר לו מה תעשה. והכל ברשותו. וזה מה שהוא אמר לפרעה, דע לך, אנחנו יוצאים דרך שער, כן, שער הכלב. יוצאים דרך שער הכלב, אתה תראה שאתה עשית בכישוף שמה, שכל הכלבים ביחד עושים, אוה, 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 ברחו, אנחנו נצא, ואף כלב לא יזמזם. מכאן תראה, הוא אומר, שאני מכניס מכה, לא רק למכת בכורות, גם לכלב שלך אני מכניס מכה. לכן הייתה הבשורה ולכל בני ישראל לא יחס כלב לשונו, כלומר לו אנחנו לא בורחים, אני מודיע לך את השער שאנחנו יוצאים, מודיעים לך את זמן ההמראה, הכל תדע, ואתה תראה שגם הכלבים לא עובדים, אתה תראה שאני מוציא לך את האוויר מהוונטיל, אתה תראה שום דבר לא יעבוד, נגמר הסיפור שלך, תראה יוצאים החוצה, וזה מה שנאמר, יצאו מפתח צורת כלב ונעלם פיהם, שנאמר ולכל בני ישראל לא יחרת כלב לשוינוי, למי שהוא צורת אדם ועד בהמה שהם שאר הצורות. בראבו, נגמר הכלב, פיין ברוך השם, פיין. עכשיו אתם מבינים למה צריך ולכל בני ישראל לא יחרת כלב לשונו, יש לנו כאן פירוש נפלא, למה? להגיד לו אנחנו יוצאים דרך שער כלב, במה נגמר? ואתה תראה שהכלבים לא נופחים, פיין ברוך השם, אז יש לנו את הפירוש שלו. רבינו בחיי מפרש את העניין הזה. מה מה? למה? קדוש ברוך הוא אמר להם לא נבוך. קדוש ברוך הוא אמר להם לא נבוך. הם קיימו מה שקדוש ברוך הוא אמר להם. שמה? למה? יוצאים דרך שער קי, מה זאת אומרת? יוצאים דרך שער כלב, זה העבודה שלהם, לנבוך, שזה אמר להם פרעה. שתקו, מגיע להם שכר. רבותיי, תכף אנחנו נראה, אם נספיק נדבר גם על השכר שלהם. רבותיי, שימו להם. רבנו בחיי כותב דבר נוירו, אני מסביר את הפרשה הזאת רק בתורת הקבלה. טוב, אנחנו לא קבלה, אבל מה שנקרא קצת קצת להריח מה כותב רבנו בחיי. כותב רבנו בחיי מה שכותב החזקוני. למה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד ולכל בני ישראל לא יחס כלב לשונו? כבילה שהגמרה בברכות דף ג' אומרת שלוש משמרות אבה, הלילה משמרת ראשונה, משמרת ראשונה, אני רואה פה כולם חורפים. משמרת ראשונה, חמור נוער. משמרת שנייה, כלבים נובחים. במשמרת שלישית, אישה מספרת עם בעלה, ותינוק יודע, זה דף ג' מסכת ברכות. כל אלה שלומדים דף היומי, עד תחילת ברכות הם נמצאים. אחרי זה כבר ברכו. אבל בהתחלה, כולם מצטרפים. נו, דף ג'.
אומר רבנו בחיה, כותב החזקוני, אמר לו כל אחד כלב לשונו, כי מתי יהיה חצות לילה, מתי יהיה בשליטת הכלבים. אם יהיה בשליטת הכלבים, אז לכן אמר לו אחד כלב לשונו. אותה, אני סתם שואל שאלה, אם אתם רוצים תעבדו על זה בשבת. משה רבינו אומר, כך חצות הלילה. למה כך חצות? מה יש לדייק? מה יש לדייק? איזה שעון היה להם? רולקס? כן. מה זאת אומרת? שאתה מסתכל בשעון, יש הבדלים בירושלים לבני ברק? אנחנו קטנים, אבל בלוס אנג'לס, אתה מדבר מצרים, זה לא לוס אנג'לס. אתה מדבר מצרים, לוס אנג'לס צריך לטוס 6 שעות, אני יודע, מניו יורק. מדבר פה מצרים, מה ההבדל בין קהיר לבין תמנהור, מה? שעה. אז מה ההבדל בירושלים? עם המנהרה ביחד. כמה זמן? שעה. חצי שעה, איפה? אם אתה נוסע ברברס. ברברס. טוב, חרוצה, יש מרחק ירושלים. כך חצות, למה? כי פה הנצח חמה מתי? 6.34, בירושלים מתי? 6.35. אז מה? אז לא בדיוק, לא בדיוק, אז מה, מה קרה? אפשר לחשוב שהיה להם שם, איך קוראים להם? רולקס? איך קוראים לשעון הזה, לא? רולקס. מה היה להם? איזה שעון, על מה אתה מדבר איתי? יש למישהו שעון שמה? כך חצות, מה הוא יודע? כך חצות בחצות, מי יודע בכלל? מה? מישהו יש שעון? אומר לך לא, כך חצות, הנה לא הגיע הזמן. יש לך שעון? שיועצי פרעה לא ישקרו. מה יש לשקר אבא לי? ביום יש לך שעון שמש. מה יש בלילה? שום שעון, מה יש לך שעון? התרנגול עושה קוקוריקו, ידעת 4:10. מה אתה, על מי אתה עובד? מי יש שם השעון? אז מה תגיד? היה להם שעון חול. ידעו, שעון חול, היה ממונה למעלה על הזה, כל פעם הפך איזה שעון פה, שעון שם, הוא היה בחצות. אז הוא ידע אם בחצות או לא, מי הוא יגיד? לדמנהור? למי הוא יגיד? מה? הרוח על הכינור. דוד המלך קם בחצות. כן. אז מה? גם לפרעה היה כינור כזה. הרבנו, מה? התגננות, מה ידעו? ידעו לראות, משה רבנו נולד, משה רבנו טבע. מי יודע זמנים? הסתגננות, אתה יודע על הדקה? מתי זה? מי יודע על הדקה? חוץ מזה, שעון שזה, לא כמו שעון שזה, הוא יגיד ככה טוב, אומר, היא כבר עבר, מה אתה מדבר? השעון שלך דפוק, אתה לא רואה בלי בטריה בכלל. טוב, איך אמר לי פעם אחד, איזה רם אחד בשישיבה, אומר לי, שמע, אני אומר שיעור, אני אומר לך, רוב התלמידים כל רגע מסתכלים. אומר, אני ממשיך להגיד, מתי אני עוצר את השיעור? כשאנשים עושים ככה. אומר, מה, זה לא עובד, זה לא זז. אם זה לא זד, אומר, אני מפסיק את השיעור. טוב, רבותיי, למה כך חצות, מה חצות? רבותיי, יש לכם שבת שלמה לעבוד. נלך הלאה. משה רבינו אומר, תדע לך, איפה אחזנו? אבא, אומר רבינו בחיה. אומר רבינו בחיה, שלוש משמרות תווה הלילה. אומר החזקוני, אז יוצא שבחצות כלבים צועקים. אם כלבים צועקים, אומר לה, הלילה הזה אין כלבים צועקים. יש שקט. פיין. דרך אגב, אם כבר שאלנו, אחד התירוצים שאומרים על כך חצות זה על זה, למה? אחד הסיבות שידעו מתי זה חצות, למה? כי שלוש משמרות, אבי, הלילה. ובמשמרת שנייה, כלבים צועקים, הלילה הזה, אין כלבים, אם אין כלבים, אז גם אין שעון. אחד הסיבות שידעו מתי זה חצות, על פי השעון הזה. עד כאן חזקוני, אומר רבנו בחיי, בוא ניקח 12 שעות של לילה. מתחיל בשש, נגמר בשש. כמה כל משמרת? 4 שעות. משמרת ראשונה מ-6 עד 10. משמרת שנייה מ-10 עד 2. משמרת שלישית 2 עד 6. אומר רבנו בחיי, משמרת ראשונה זה של חמור. איפה מופיע פעם ראשונה בתורה חמור? איפה מופיע פעם ראשונה? אברהם אבינו. אברהם אבינו, מה הייתה המידה שלו? חסד. אומר רבנו בחיי, במשמרת ראשונה שולט בעולם מידת החסד. משמרת שנייה, מה זה? כלבים. איפה מופיע פעם ראשונה כלב בתורה? איפה כלב ראשונה? איפה פעם ראשונה כלב? ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. זה הכלב הראשון שמופיע. כאן מופיע כלב ראשון. אומר רבנו בחיי, זה בחצי השליש השני, וכלבים מעמידה שלהם דין.
זאת אומרת שהמידה של הדין שולטת מתי? בשליש השני. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, תדע לך, תגיד לו שכל בני ישראל לא יכרס כלב לשונו. למה? כי הדין הוא כלב. למה הדין הוא כלב? אתם רוצים קצת ללמוד על זה, אבל זה לא נוגע ככה לכם, לכן אני לא רוצה להיכנס. ישנה גמרא מסכת עבודה זרה, ולעלוקה שתי בנות, איך קוראים לעלוקה, איך קוראים לשתי בנות? הבהב. מי עושה הבהב? לעלוקה שתי בנות, שתי בנות מזה, הבהב. איפה נמצאת העלוקה הזאת שיש לה שתי בנות? מה אומרת הגמרא בעבודת זרה? מה זה שתי בנות? שתי פתחים של גיהנום. אחד לעבודה זרה ואחד לרשות. אחד שהם עובדי עבודה זרה ואחד שהם מגייסים למלך כל מיני דברים. אז זה הבהב. אומר רבנו בחיי, בחצות כלבים צועקים, לא כלב, כלבים. למה? כי לעלוקה שתי בנות, לעלוקה שתי כלבים. איך עושים הכלבים? הבהב. זאת אומרת שבלילה זה השליטה של הגיהנום בתפארתו. אם בלילה השליטה של הגיהנום בתפארתו, אומר תשמע, אף על פי שבלילה בחצות מה יהיה כלב בתפארתו, כי זה מידת הדין וכלבים צועקים, אתה מצרים תהיה כלב, אבל עם ישראל נכנס לשליטה שלי, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, שום כלבים לא יתעסקו איתם, לא לעלוקה שתי בנות, אמרות טוב, הב הב, כלב, אין שליטה יותר. זאת אומרת שעם ישראל יצא ממידת כלב ונכנס תחת השליטה של הקדוש ברוך הוא. מסיים רבינו בחיי, וכאן נחתם לדורות שמצרים הם כלבים, ועם ישראל נמצאים תחת השליטה של הקדוש ברוך הוא. עד כאן בסדר? בראבו. נזכור טוב, יוצאים דרך שער כלב. זוכרים טוב? יש לכם כרטיס, שער קי, כלב. וחוץ מזה, הכלבים לא צועקים. למה? כי מידת הרחמים שולטת על ישראל, אומר רבינו בחיי, ומצד מצרים נכנסים למידה שנקראת כלב. פיין. אבותיי, בוא נלך הלאה, עם הכלבים ביחד. בוא נלך עוד נקודה אחת. יש עוד רעיון שמופיע בזוהר הקדוש, אבל זה נשאיר את זה, כתבתי את זה בהגדה של פסח, בעזרת השם שתצא השנה, הגדה חדשה, שאני בימים האלה עומד לסיים אותה בעזרת השם, ובקטע של ועת הכלבה הכנסתי את הזוהר, אז זה כבר תקראו שם, יש לכם 700 עמודים לקרוא בעזרת השם בחג הפסח, כל יום יש לכם 100 עמודים, נגמור את זה, אחרי זה נראה בשנה הבאה, אולי עוד איזה כאב זה דעת הכלבה, אבל כרגע גמרנו עם זה. רבותיי, בוא נלך ברשותכם עוד נקודה אחת. כשעם ישראל יוצא ממצרים, פרשת שבוע הבא, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, יוצאים, אומר הקדוש ברוך הוא, יש לי בקשה, דבר אל בני ישראל, וישובו ויחנו לפני פי החירות בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון, ניחחות תחנו על הים. מי זה בעל צפון? עבודה זרה. נו, איך מכניסים, איך, אתה מכניס בתורה עבודה זרה? הגמרא אומרת שאסור לומר, אני חונה בצד עבודה זרה. אסור להזכיר את זה. איך כתוב כאן בעל צפון? כותב רש"י, הוא נשאר מכל אלוהי מצרים, כדי להטוטן, שיאמרו קשה יראתן. אתה יודע מי זה? השאיר להם אחד. אחד בעל צפון. פרו, מה כתוב? ובכל אלוהי מצרים, עשה שבטים, אומר רש"י, מה? לא יישאר שום אלוהה. משהו של עץ אני אכלה אותו, משהו של מתכת אני אתיך אותו, לא יישאר כלום. רק מה נשאר? נשאר אחד. מי זה האחד שנשאר? בעל צפון. מי זה בעל צפון? רבנו בחיי, אוזניים לתורה, לא ניכנס, נעשור פעם, בעל צפון, נדבר עליו. כותב המגל לעמוקויס, אופן ריש נון בית. הבעל צפון הוא אבוידסורי. מה הצורה שלו? מה הצורה? כלב. כלב רע בגימטריה בעל צפון, 322. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר, יוצאים דרך כלב, וחוץ מזה, כלבים לא ינבחו, והקדוש ברוך הוא מראה שיוצאים, מצאים ממצרים, אבל הוא השאיר לו אחד, בעל צפון. מה יש בבעל צפון? כלב! אומר רש"י, בשביל מה? כדי להטעות אותו. מה להטעות אותו? הנה, תראה. הוא אמר שכלב לא יעבוד, הכל הלך פרש, מה נשאר?
נשאר הבעל צפון, הכלב נשאר, פיין ברוך השם, עד כאן בסדר, הבנו בעל צפון. רבותיי, אני רוצה ללכת עם הכלב הזה קצת הלאה. רבינו בחיי אומר, המצרים הם כלבים. נכון, אסף דלה, ויפלא השם, המצרים הם כלבים, עם ישראל נכנסו לרשות הקדוש ברוך הוא, אפליה, יפלא אותם. מכאן ואילך אין יותר בכורות, נגמר הבכורות, אין יותר. אין יותר מה? ועם ישראל יוצא. יוצא, נשאר בעל צפון, מה זה בעל צפון? אומר לנו, מגלה עמוקות, מגלה מעקות, זה כלב, כלב רע באותו גימטריה. רבותיי, אומר בעל צרור המור, ולפני שיצא משה רבינו מלפני פרו, אני מקריא לכם בלשונו מילה במילה, לרוב חרונו על מה שאמר לו פרו, ביום ראותך פני תמות, יקשה משה בדיבורו, לפי שידע שהשם עמו, ואמר ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, קרא משה רבינו לכל אחד ואחד מהמצרים כלב. משה רבינו לפני שיצא בן פורת יוסף, מה עשה? השאיר לפרו קומפלימנט, אמר לו אתה כלב וכל המצרים כלבים. נו, רבותיי, מה מונח כאן? מה הסוד הטמון כאן? נלך בשרת השם לבאר את הדברים בסייעתא דשמיא. בספר זרע ברך, בפרשת השבוע, הוא מביא רמה מפנו בעשרה מאמרות. יש ברקיע דמות של כלב. איפה הכלב הזה נמצא? ברקיע, יש רקיע שיושב שם כלב. אתם יודעים איפה הכלב הזה נמצא? איך קוראים לכלב הזה, אתם יודעים? אני רואה, אין פה אף אחד לא מגדל כלבים. איך קוראים לכלב הזה? בתיקון הזויר, מובא בהרחבה גדולה. לכלב הזה קוראים בלדן, זה השם שלו. לא בן לדן, הוא כלב אחר. אנחנו מדברים על הכלב שנמצא במרום, קוראים לו בלדן, זה השם שלו. מה זה? מה זה המילה בלדן? למה קוראים לו בלדן? בלדן זה בל אדון. בל אדון. אומר הספר זרע ברך בפרשת ויירו, בשעה שהקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו, שולח שלושה מלאכים לבקר את אברהם, מי היה שם? איזה מלאכים? מיכאל, גבריאל, רפאל. איזה מלאך היה חסר? איזה? אוריאל. אומר הספר זרע ברך, איתה במגלה עמוק הישרמה מפנו, ארבע מלאכים באו לבקר ועדיין לא נשלמה, לא נשלמה המרכבה. מה חסר? חסר אוריאל, הם דלת משרתי המרכבה. ובשעת העקידה הגיע אל אבוריאל ואמר לו, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה ולא חסכת את בנך יחידך ממני. מי זה ממני? מי זה ממני? מלאך אוריאל. כי אוריאל המלאך מדבר עמו, ולכן אמר לו ממני, כי הוא בא לאש הרבוצה על גבי המזבח. בבית ראשון אומרת הגמרא במסכת יומא דף חבד, איזה אש הייתה רבוצה על המזבח? רבוצה כארי. אם רבוצה כארי, המלאך אוריאל אחראי על האש הזאת. וכנגדו, כותב הרמה מפנו, ישנו כלב שנקרא בלדן. זה הכלב הזה, בלדן. למה הוא? כי בבית שני שלא הייתה השראת השכינה, אז איזה צורה הייתה על המזבח? של כלב. אז זה הכלב שנקרא בלדן. פירוש הדבר, לא אדנים. אומר הספר מגלה עמוקות, לכן אומרת התורה, לא תביא אתנן זונה ומחיר כלב בית השם אלוקיך. זה הכלב שנקרא בשם בלדן. ולעלוקה שתי בנות אשר אומרות הבהב. מה זה הבהב? זה שם נמצא הכלב שנקרא בן לדן. למה הוא נקרא בלדן? מה יש לכלב הזה? שם מכניסים את כל הכופרים שאומרים בל אדון. אין אדון, אתם הולכים לעלוקה הזאת. העלוקה של הב-הב, שם אתם נמצאים. פה ברוך השם כולם מאמינים, אין לכם שום קשר לבן לדן. רבותיי, בואו נתחיל עוד מהלך אחד בעזרת השם. אני מקווה שנוכל לנחות בשלום. שימו לב. אני רוצה לשאול שאלה. כלב זה דבר טוב או כלב זה דבר לא טוב? הוא לא לב. אבל הוא גם נושך, לא? הוא נושך גם עם כל הלב. יש לו תפקיד לאדון. אומרים שכלב הוא ידיד האדם. כן. זו טוב. נכון, והאדם הוא ידיד הכלב. שאלת העמותה לתנו לחיות למות, לא? רבותיי, אומרת הגמרא ברכות סמך ג' ברכות סמך ג' גמרא,
אומרת הגמרא, כל המגדל כלב רע בתוך ביתו מונע חסד, שנאמר למס מראהו חסד, ואין, אומרת הגמרא, למס ביוונית קוראים לזה כלב. רב נחמן בר יצחק אומר, הפורק ממנו יירא שמיים, אחד שמגדל כלב בבית, מה? אין לו יראת שמיים. רבותיי, כל אחד שואל את עצמו, כלב אין לו יראת שמיים, אם מגדל כלב? כלב כולו לב, הנה אנשים יודעים פה בעל פה, כלב כולו לב, הידיד הכי גדול של האדם זה הכלב, כלב כולו לב. מי אומר את זה? מה? בחוץ, כן, גם בתוך הבית, מה זה בחוץ? הולכים איתו לטייל בערב, אבל ככה הוא נמצא בבית, יש כזה מלונות בתוך הסלון, ברוך השם. יש לי שיעור באיזשהו מקום, אחד לא היה פעם, הוא לא, רובם שם אנשים קצת דתיים, קצת אולי. אחד אמר שהוא יביא לי משהו לשיעור, לפני כמה זמן זה היה. הוא לא הביא על השיעור, הוא בא בשבוע אחרי זה, אומר, הרב, אני מתנצל, מאוד מתנצל. מה ככה? אומר, היה לי תור אצל הוורטרינר. אמרתי, מה, למה אתה לא במאוחדת? מאוחדת יש רופאים זמינים, קראתי. למה צריך ללכת וורטרינר? אם אין רופאים, אני מביא וורטרינר, יש הרבה. אומר, לא, את הכלב שלי, היה לו בעיות בשיניים, שנחת, צריכים לעקור לו, זה קיצור, היה... אז לכן הוא לא בא לשיעור, אמרתי, לפחות כיוונת בשביל צער בעלי חיים, היית מקווה לפחות, מקיים מצווה, מה שאתה מלכת וטרינר. רבותיי, כלב, הכי מכובד, כולו אילב. שואל המהר"ל בנתיב החסד, למה כתוב שמי שיש לו כלב בתוך הבית, מלכה את החסד? מה? כלב? כתוב בבעלי התספס, כלב, כולו אילב. כתוב בבן סירה, כלב, כולו אילב. נו, אז מה רע בכלב? אומר המהר"ל בנתיב החסד, הכלב הוא החיה היחידה שלא מחוברת לקדוש ברוך הוא. החיה היחידה. למה? כי כל אחד מהבהמות למי הוא מחובר? הכפירים שואגים לטרף לבקש מכל אוכלם, נותן לבהמה לחמה לבני עורב אשר יקראו. כולם פונים לקדוש ברוך הוא, אומרים לחם, צריך לחם, תן לחם. היחיד שלא פונה לקדוש ברוך הוא, מי הוא? כלב. למה כלב לא פונה? בעל האדון. הוא לא מכיר בקדוש ברוך הוא. במי הוא מכיר? בבעל הבית שלו. הוא הפעם לא צריך לאכול. למה? מקבל בונזו. מקבל עצמות, שון, קיגל. כל מה שנשאר נותנים לו. הוא גודל בתוך הבית. הכל מביאים לו. ראית פעם כלב? יש תספורות. אתם יודעים שספר ל... צריכים להזמין תור שם בספר. אתה לא יכול לבוא לבד. יש עיצובים? 85 שקל תספורת. דיברתי עם מישהו שיש לו כזה עסק. אתם יודעים שיש בית קברות לכלבים? פה לא רחוק, בפתח תקווה. בחור דתי. בחור, קדיש עוד לא, אבל עובדים על זה. בקיצור, פה יש בית קברות לכלבים, לא רחוק מפה, בכביש שמה. נחלים, מגשמים, יש לו חושם. משלמים, למה לא? אבל אף אחד לא קובר תקנים. היית פעם מישהו הורג ג'וק, אומר בוא נעשה לוויה? אז למה אתה לא עושה מה קרה? מה, ג'וק לא נחמד? עם כאלה קרניים מקדימה, מה רע? מה ככה? מניקור, פדיקור, תספורת, למי יש? לכלבים! אומר המהר"ל, אתה יודע למה? כי הכלב מחובר, איך אמרת? הידיד הכי טוב של האדם זה הכלב. אז הכלב אומר, מה אני צריך לדאוג? יש לי ברוך השם, היה ודאוג, יש לי בעל הבית. יש לי בעל הבית, הוא דואג לי לאוכל. אומר לקדוש ברוך הוא, לא צריך אותך. מי צריך אותך? הרעיות צריכים אותך. למה כולם בורחים מהם? מי צריך אותך? הג'וקים צריכים אותך. אני לא צריך אותך. יש לי אדון. האדון דואג לי. אם האדון לא דואג לי, אז יש עמותה של תנו לחיות לחיות, נכון? דואגים שברוך השם לכלבים יהיה עבודה. אומר המהר"ל, יוצא שמה, שהכלב מה? מנותק מהקדוש ברוך הוא. למי הוא מחובר? לאדון שלו. אדם שמגדל דבר כזה בתוך הבית, מסיר יראת שמיים מהבית שלו. למה? כי לכלב אין יראת שמיים, הוא לא מכיר בקדוש ברוך הוא בכלל. שמה? הכלב, מה יש לו? רבותיי, עד כאן הכלב בסדר? בראבו. בוא נלך עוד שלב אחד מדרש בפרשת השבוע, ובזה סיימנו. שואל רבו ישי, מה אחי? כן. יכול להיות, תמורת תשלום, כן, כנראה שכן, למה לא? למה לא? הוא אומר השכבה לבעל הבית שלו. אחד בא פעם לסטייפלר, אמר לו שהכלב שלו חולה. הוא אמר, איך קוראים לו? אמר לו, לסי. הוא אומר, איך קוראים לאמא שלו? אומר, אני לא יודע. אז הוא אומר, תגיד לי איך קוראים לאמא שלך, הוא אומר. רבותיי,
במדרש פרשת השבוע, פרשת בוי, אומר המדרש, רב הושעיה התענה 85 תעניות, 85, אתם יודעים מה זה 85 תעניות? כמה חודשים זה 85 תעניות? ארבעה חודשים, ארבעה חודשים הוא צם, חוץ משני וחמישי בהב, וחוץ מערב ראש חודש, גם היה לו עוד 85 תעניות. מה הוא רוצה? יש לו שאלה על הקודש ברוך הוא, אין לו תשובה. הוא רוצה לדעת למה הכלבים אומרים שירה. איך הכלבים? הכלבים שהפסוק עליהם אומר שמה? שם עזי נפש. איך הם אומרים שירה הכלבים האלה? יש לו בעיה. הגיע אליו מלאך אחרי 85 תעניות, הוא אומר לו, רב הושעיה, באתי אליך לא בגלל התעניות, בגלל שאתה תלמיד של רב חנינא בן דוסא. קיבלתי תשובה, והתשובה הזאת, הקדוש ברוך הוא לא גילה אותה, מזמן חבקוק הנביא הוא לא גילה. אתה יודע למה הכלבים אומרים שירה? אתה יודע למה? כי הכלבים סגרו את הפה שלהם ביציאת מצרים, ולכל בני ישראל לא אחד כלב לשונו, אמרו שירה. רבותיי, יש ספר על פרקי שירו, נקרא שם משמעון. שם משמעון. שואל הספר שם משמעון, מה הציק לו בדיוק כלב? מה עם נחש? נחש יותר גרוע מכלב, החטיא אותנו בחטא אדם הראשון, כל הסבל שלנו מזה. נו, אז מה אתה שואל? למה אתה שואל על זה? תשאל על זה. מה התשובה? עזי נפש. והנחש, מהו? עדין נפש. נו, אז למה אתה לא שואל על הנחש? מה אתה שואל עליו? מה, מה? ולכן מה? אומר הספר שמי שמעון, תראה דבר נפלא, תדע לך, שהמבית כותב דובור נוירו, בשעה שהאדם הראשון קם על רגליו, כולם אמרו, הנה הקדוש ברוך הוא. מה עשו כולם? השתחוו לפני האדם הראשון, אמר להם, הלו, הלו, תירגעו, מה קרה לכם? אני לא הקדוש ברוך הוא. בוא אני ואתם ונשתחווה בפני מי? שאמר, והיה עולם, מיד פתח האדם הראשון ואמר, מה אמר? השם הלך גאות לבש לבש, השם הוזיז את הזר, שיר של יום שנגיד מחר בבוקר. אומר המבית, כולם השתחוו, חוץ מהכלב. אמר הכלב, אני בלדן. אין אדון, לא משתחווה, לא מתכופף, אני לא בפרשה הזאת, לא משתחווה. פתאום שומע רב הושעיה, מבריאת העולם הכלבים, לא אומרים שירה. פתאום התחילו לומר שירה. מי השירה שהם אומרים? מה הפרק שלהם? בואו נשתחווה, מזמינים את כולם. רבותיי, בואו, בואו נשתחוות. מי אתה? מי אתה? 2448 שנים לא פתחת את הפה. פתאום, כולם לבוא. חזיר שכמותך. הראשון שלא רצה להשתחוות, זה היית אתה. פתאום מזמין את כולם להשתחוות. שאל רב הושעיה, לא מבין. הכלבים עזי נפש, חוצפנים שאין כדוגמתם. 2448 שנים, סוגרים את הפה, בן לדן, לא מכירים את הקדוש ברוך הוא. פתאום, מסמינים, בואו! מה קרה? אמר קדוש ברוך הוא לא גילה את הסוד הזה. מי חבקוק הנביא? לך אני מגלה. הם הכירו בקדוש ברוך הוא ביום שיצאו ממצרים. הקדוש ברוך הוא אמר, כלבים, אתם לא נופחים! שמעתם? אם אתה לא מכיר בקדוש ברוך הוא, מה אתה צריך לומר? ולדן, אל תיתן הוראות. אתה לא בעל הבית שלי, שמעת? אל תיתן הוראות. והכלבים התכופפו לפני הקדוש ברוך הוא, התכופפו ואמרו, כן, נסגור את הפה. אז מה עשו הכלבים? ביום שיצאו ממצרים, אפילו מי הכיר בקדוש ברוך הוא? גם הכלב, ש-2448 שנים לא הכיר בקדוש ברוך הוא, עכשיו הוא התחיל להכיר בו. פרוי! מה הוא פרוי? כלב. פרוי הוא כלב! למה הוא כלב? שבאו אליו, מה הוא אומר? לא ידעתי את השם, לא מכיר אותו, לא צריך מים, יש לי נילוס. כמו שאומר הכלב, מה אומר הכלב? אני לא צריך אוכל, למה? יש לי בונזו. אתה יש לך בונזו, ולפרוי מה יש? נילוס, לא צריך אותך. זאת אומרת שהוא כלב אמיתי, פרוי. שמוישה רבינו בא אליו, אומר לו, קדוש ברוך הוא אמר, מי זה? לא מכיר אותו. לא מכיר אותו, אז אתה בן לדן האמיתי אתה. אתה, אב, אתה בדיוק שייך לזה. מאיפה יצא הפרוי הזה? נחזור לתחילת השיעור. מאיפה יצא הפרוי הזה? מי האבא שלו? קין האבא שלו. קין מה עשה? רצח את מי? את הבל. את מי מייצג הבל? עם ישראל. עם ישראל מכירים בקדוש ברוך הוא. בא קין ומה? הכניע את הבל.
אחרי זה הוא בא לקדוש ברוך הוא, אומר בלא שולם, אל חציתי, לא ידעתי, לא ידעתי, חשבתי, לא... מה הקדוש ברוך הוא? וישם השם לקין אות. איזה אות הוא שם לו? מה הוא נתן לו? כלב! אומרים חדל במדרש, אות, יש אומרים אות נתן לו, אות דבר, ויש אומרים כלב נתן לו, איזה כלב? אתם יודעים איזה כלב? איזה כלב הוא נתן לו? בואו תראו, פרקי דרב לזר, אותו פרק שאנחנו אוחזים בו. מה נתן לו? בואו תראו. נקרא, וישם השם לקין אות, הכלב שהיה משמר צונו של הבל, הוא עבר אליו. הכלב של הבל ששמר על הצון שלו, רבותיי, מה נתן לו כלב? מה כלב? כי קין מייצג את מצרים. אם קין מייצג את מצרים, אז מה הוא? מצרים. מצרים מה הם? כלב. הוא רצח את מי? את הבל. הבל מייצג את עם ישראל. בדיוק מה שעשה קין להבל, רצה הכלב שקוראים לו פארוי, לעשות לעם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, מגיע הלילה הזה, שאפילו הכלב, ולכל בני ישראל לא יחץ כלב 2448 שנים, הכלב לא פותח את הפה, גם הוא מגיע להכרה, שהכלב הזה יש לו מעלה מיוחדת. הכלב הזה בסוף, אחרי 2448 שנים, מתחיל לשיר, בואו נשתחווה. והכלב הזה פארוי, עד יומו האחרון, לא מכיר בקדוש ברוך הוא. לכן נאמר כולנו בליל הסדר, מה? ואת הכלבה ונשך לשון רע. גומר הכלב הזה שקוראים לו קין עם פארוי, מגיע הכלב הבא. מי הכלב הבא? ויובו יא מולק וילוחם עם ישראל ברפידים. אומר רשי בפרשת בוי, משל למה? משל, אבא שהולך עם הבן שלו. הוא אומר, תגיד, אולי ראית את אבא שלי? סוחב אותו על הכתפיים. זה בן מפגר זה. נמצא על הכתפיים של אבא שלו, כל הדרך. אומר, אבא במבה, אבא גלידה, אבא זה, זורק לו למעלה. נגמרו הקיוסקים. אומר, סליחה אדוני, אולי ראית את אבא שלי? אומר, אבא שלך, אני מחזיק לך לכתפיים, אתה לא? זרק אותו, מיד מה כתוב? בא כלב. מה זה המלאק, מה הוא? כלב. למה המלאק כלב? כי מה עשה המלאק? היה כופר בקדוש ברוך הוא. לא מכיר בקדוש ברוך הוא. עמלק, אומרים חז"ל. המלקק, זה העם הזה, שהוא כלבים באמת. יוצא שכל מי שלא מכיר בקדוש ברוך הוא, מה נקרא? כלב. כל מי שנקרא ומכיר בקדוש ברוך הוא נקרא כלב, לכן מה? ולכל בני ישראל לא יחץ כלב לשונו. הכלבים הכירו בסוף, אלה לא הכירו, לא המלאק ולא פרו, השניהם נקרבים כלב. ולעלוקה שתי בנות. מה הם? הב-הב, שני כלבים. מי הם? הכלב אחד הוא פרוי, והכלב השני הוא המלאק. זה לעלוקה שתי בנות, קוראים כלב. למדנו מכאן, בעזרת השם, הם גאלתי אתכם אחרית כראשית, גם הגאולה העתידה, כל הכלבים מהלכי על שתיים, גם הם ילכו מהעולם, ובעזרת השם נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.